ישנם שני תאומים מאוד מפורסמים בתורה. האחד קין והבל, עשיו ויעקב. שניהם תאומים אבל לא זהים. גם בתוכנו יש שני תאומים כאלה. בואו נקרא לאחד פופאי והשני שבלול. פופאי הוא עוצמתי, פופאי, אתה יודע, לוקח מטרה, מתביית עליה, מחפש אתגרים, רוצה לפרוץ לשמיים. תן לי, אני אוכל את זה הרב, אני מסוגל להכל. גם אם הוא נכשל, הוא לא נשבר, זה מתקדם קדימה. להבדיל, שבלול, הוא יותר, אתה מבין, עדיף לי? לא. אם אפשר לא לנסות, עדיף לי. גם כשאני נכשל, אני כזה אפס, אני אף פעם לא מצליח, אני מעדיף לא בכלל להתחיל, כי אני כבר בעבר ניסיתי הרב, אני לא מצליח. מסוגלות עצמית, זה האמונה או חוסר האמונה ביכולת שלכם. אם תהיו פופאי או תהיו שבלול, תלוי בכם. פופאי, שימו לב טוב, כשהוא מצליח, מותח את הצוואר, הראיתי להם מה זה, ברור, קטע אמוני, זה הכל הקדוש ברוך הוא, לא אני, אבל תכלס גם אני עשיתי פה קצת, אוקיי, בסייעתא דשמיא. אז פופאי שמצליח, זוקף הרבה לזכותו. זה הוא מצליח. מה קורה אם פופאי נכשל? הוא יזרוק את זה על מישהו אחר, תשמע, זה לא אני, אוקיי? המבחן היה קשה מדי, עזב אותך, טסטר כמה על צד שמאל, אני אומר לך, זה לא קשור אליי, זאת אומרת, הוא לא מדביק את הכישלונות אליו. הוא ישתפר בפעם הבאה, אני אלמד מהטעויות שלי, אבל הוא לא נסחף לתוך הכישלון. להבדיל, שבלול, אם הוא כבר מצליח, עזוב, זה היה פוקס. לא, עזוב, זה בכלל, לא, כנראה המבחן היה קל מדי. הטסטר, לא יודע, הוא התלהב ממני, לא באמת אני מצליח. זה הוא מצליח, ואם הוא נכשל, אין, אני אפס. אני כישלון חרוץ. שימו לב טוב להבדלים. פופאי כשהוא מצליח, הכל סייעתא דשמיא, אבל תכלס הבאתי אותה. שם אוהב אותי. אם הוא נכשל, אני אלמד מזה. זה לא אני לא הפכתי להיות כישלון. להבדיל שבלול, אם הוא כבר מצליח, הוא לא מאמין שזה הוא אפילו. אפילו לא סייעתא דשמיא, סתם, עזוב אותך, זה היה קל מדי, עזרו לי, ויתרו לי. אם הוא נכשל, הוא מלכה את עצמו ללא סוף. אם תהיו פופאי או שבלול, תלוי בכם. זו בחירה. איך מגיעים לזה? קחו טיפ נוסף. נופל וקם, נופל וקם. אחד הכלים הטובים להתקדמות זה דווקא כישלונות. אם נסתכל על כישלון כאמצעי למידה, כאפשרות למקפצה, מדרגה. אוקיי, למדתי, פעם הבאה אני אעשה את זה טוב יותר. אתם תראו איך שבסופו של דבר יצא מכם איזה פופאי עוצמתי ותגיעו הכי רחוק שאפשר.